הרגע הזה שעם ישראל עמד ברחבה וצעק, שים שלום בינינו. לא נראה לי שצריך להוסיף במילים. מאיתנו שנכנסת לרחבת הכותל מרגישה השתוקקות עזה לבניין בית המקדש השלישי. אנחנו יודעים, אנחנו מתפעלים על זה בוקר, צהריים, ערב, כולנו רוצים את הגאולה. אבל יש אנשים שחיים את הגאולה רגע רגע, שנייה שנייה. ונמצאת איתי כאן אישיות מיוחדת במינה, חברה טובה שלי, רחלי חדד היקרה, שהיא מנהלת הדרכה בכותל המערבי. את רחלי אי אפשר לפספס שמגיעים לכותל המערבי, לכל מקום שניכנס לשם, לכל אתר, אנחנו נפגוש אותה. היא אחת הנשים באמת המעוררות השראה, ויצא לי להכיר אותה ככה בין הכתבות הראשונות שלי לפני 3.5 שנים, שהגעתי לכותל, היינו בשרשרת הדורות, היא הסבירה לנו על האתר, על המקום עצמו, וכל כך התרשמתי ממנה. נקודה נוספת שפגשתי אותה בנוסף, בערוץ 14, הרבה פעמים אנחנו מגיעות לכל מיני פינות, ורחלי תמיד לוקחת אותנו אחורה בזמן, דמיינו לכם עכשיו את אותה התקופה, איך פעם היו האנשים, ומחזירה אותנו אחורה, ואני זוכרת שהקשבתי לה, וזה סיפורים, אני הרגשתי כמו איזו ילדה קטנה שחוזרת אחורה בזמן, ומה היה בבית המקדש הראשון, ומה היה בבית המקדש השני, ומה קרה שם בסיטואציה, והיא ממש מחזירה אותנו אחורה. אני יכולה להגיד לכם שאחרי שאני שומעת את רחלי, כל פעם ההשתוקקות שלי והכמיהה שלי לבניין בית המקדש היא עוד יותר גדלה. אז אמרתי שחייבים להביא אותה לכאן, לפגוש אותה, לפגוש את כל הסיפורים, במיוחד עכשיו, בזמן מלחמה, ולפגוש את האישיות המדהימה שאני כל כך אוהבת. רחלי היקרה, שלום אורן, איזה כיף שאת איתנו. כיף גדול והתרגשות. ממש, אז באמת, קודם כל ספרי לנו איך הגעת בכלל להדריך בכותל המערבי, איך הגעת לעבודה המרתקת והמעניינת הזאת, כי את כל פעם חיה בעצם את כל הסיפורים האלה, את פוגשת אותם ביום יום, שעה שעה, את חוזרת אחורה בזמן, לוקחת אותנו קדימה, מחזירה אותנו להווה, את חיה במקום שהוא בעצם לא המימד העכשווי, זאת אומרת, נכון שיש אקטואליה ויש את מה שקורה עכשיו והכל, אבל מצד שני, את חיה, הכמיהה אצלך היא כל הזמן, כי את חיה את המקום. וואו, נכון, אז איך התחלתי להדריך בכותל המערבי? כשסיימתי שירות לאומי, הלכתי ברחובת ירושלים יום אחד, במקביל ללימודים שהתחלתי ללמוד, לתואר ראשון, וראיתי מודעה, דרושים מדריכים במנהרות הכותל. ואני מסתכלת ועוצרת, וכבר מהשירות ידעתי שההדרכה זה חלק ממני, ואמרתי לעצמי, טוב, אני אנסה, אני אשלח קורות חיים. ועברתי תהליך מיונים והתקבלתי, והאמת היא, מורן, שכבר מהסיור השלישי שלי שם, ידעתי שלימודים לתואר ראשון זה מצוין, אבל הלב שלי נמצא כאן, וואו. בכותל המערבי, והרגשתי מהר מאוד שזה המקום שלי וזה הבית שלי, וזו אחת מהאפשרויות המדהימות שאפשר לפגוש את עם ישראל ולדבר עם האנשים השונים שמגיעים ממקומות שונים, מקבוצות שונות באוכלוסייה הישראלית, ויש משהו כל כך מחבר, שפותח את הלב במקום הזה. יש לך סיפור שהולך איתך, בוא נגיד מההתחלה, סיפור שאת זוכרת במיוחד? ממש ממש מההתחלה, וואו, זה לחזור 21 שנים אחורה בזמן. ואני אומרת את המספר הזה, ואני לא מאמינה, משתי סיבות. קודם כל שעברו באמת כל כך הרבה שנים, והסיבה העיקרית היא שאני באמת מודה לקדוש ברוך הוא יום יום, שהוא זיכה אותי להגיע יום יום לחצר בית השם. איך אני נבחרתי לשמש בקודש, פשוט כך. מי חלם לעבוד בכותל המערבי? ואת יודעת, מורן, את מבקשת סיפור אחד, אז אולי אני אספר לך על אדם אחד שמלווה אותי ממש מהיום הראשון שבו אני מדריכה בכותל. לאותו אדם יקר קראו בנימין, ניצול שואה, שהגיע מהונגריה למטאוזן. ושם אחרי סלקציה נוראית, שהוא נער צעיר ששוקל 17 קילוגרם בלבד, הוא מספר שהיה קצין אס-אס שהיה מאיר אותם בוקר בוקר, ב-4:45 לפנות בוקר, בצרחות. אתם יהודים ארורים חולמים להגיע לירושלים? את ירושלים אתם תראו דרך הארובות אחרי שתצאו מתאי הגזים. וככה כל בוקר הוא היה מאיר אותם לעבודת פרך. ובנימין סיפר לנו, שהוא לא יכל להגיד שום דבר באותם רגעים קשים, אבל כאן בפנים הוא הבטיח לעצמו, הרשע המרושע הזה עוד יראה ואני אגיע לירושלים.
ובאמת בנימין שורד את השואה, ומנסה לעלות לארץ ישראל, נעצר בקפריסין, וסוף סוף עולה לארץ ישראל, ושהוא יוצא לפנסיה, הוא מחליט שזה הזמן לבוא ולקיים את ההבטחה שהוא הבטיח לעצמו עד הסוף. והוא מתחיל לעבוד בכותל המערבי, לא תאמין עם מורן, כעובד ניקיון. וואו. ואני זכיתי לראות את זה במו עיניי, כשהתחלתי להדריך בכותל, לפני יותר מ-20 שנה, את בנימין מתייצב בוקר בוקר לעבודה בכותל, עם המדים של החברת ניקיון, עם התתה ויהיה, אבל עם אור כזה גדול בעיניים, שזה משהו שקשה לי לתאר במילים. ובנימין כל הזמן היה אומר לי, מי היה מאמין לפני 70 שנה, לפני 80 שנה, שנגיע לארץ ישראל, נגיע לירושלים, נגיע לכותל, ונזכה לעבוד בכותל המערבי, ואז הוא לוקח נשימה עמוקה, ובמבטא ההונגרי הכל כך מיוחד שלו, היה אומר לי, היינו כחולמים. ובנימין באמת בשבילי, הוא סוג של מצפן, של מגדלור, שלפעמים שלא הכל הולך חלק, וקצת קשה, והדברים לא זורמים, כמו שבדיוק, את יודעת, אנחנו רוצים, היכולת הזאת היא להכיר תודה לקדוש ברוך הוא, לריבונו של עולם, על הזכות הזאת של העבודה בכותל המערבי. ואני רק אשתף שנפרדנו מבנימין לפני כשנתיים וחצי, כשהוא בן 95 ויום. יום הולדת 95 הוא חגג עם כל הנכדים מעניינים בבית שלו, ויום למחרת הוא נפטר. אבל הרוח החיה שלו והכרת הטוב שלו הולכת איתי באמת באמת יום יום. וואו, רחלי, על ההתחלה ככה כל כך ריגשת אותי, באמת, הסיפורים כאילו הקטנים האלה הם כל כך נוגעים בנפש עמוק, כאילו לדעת כמה זכויות יש לנו שאנחנו חיים פה על האדמה הזאת, אנחנו לא תופסים כמה קראת הטוב אנחנו צריכים שיהיה לנו כל רגע ורגע. זה קודם כל תודה לה, על המקום הזה, כאילו להגיד תודה שוב מחדש, לא מובן מעליו, באמת. ואם כבר התחלנו עם סיפורים, אז עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה של מלחמה, ואני בטוחה שדווקא בתקופה הזאת, סליחה על הקול שלי וסליחה על זה, אני ככה... כל בסדר. התרגשות של הסיפור עצמו, עם הניצול שואה. אני שואלת עצמי עכשיו, בתקופה הזאת של המלחמה, אני מתארת לעצמי שיש הרבה יותר סיפורים, והרבה יותר חיבורים, והרבה יותר מקום של אחדות, דווקא במקום של הכותל. הכותל המערבי, בימי מלחמת חרבות ברזל, באמת מביא הזדמנויות לחיבורים בעם ישראל, שאני חושבת שאם הייתי רואה את הסיטואציות השונות שאנחנו נפגשים בהם ביום יום לפני שנה, אני כמעט ולא הייתי יכולה להאמין, ואני אשתף ברשותך למה אני מתכוונת. אז מיד שפרצה המלחמה בימים הראשונים, הכותל המערבי היה כמעט ריק, זה אפילו קצת הזכיר לנו את תקופת הקורונה. ומהר מאוד, תוך כמה ימים, הבנו שבכותל המערבי יש לנו תפקיד. והכותל המערבי באמת יכול לעבוד נקודת עוגן, העצמה, חיזוק לאוכלוסיות השונות בעם ישראל שכל כך זקוק לזה. באמת היא שהאנשים הראשונים שפנינו אליהם זה היו אנשי סדרות היקרים, שהם חלוצים והם לא סתם חלוצים, גם בעצם הנוכחות שלהם שם, וגם בהגעה לכותל המערבי. ופנינו להם, בואו אלינו מהמלונות, תנשמו קצת אוויר, צאו מהחדרים הקטנים, בואו להיטען בכותל המערבי. והאמת היא שאין על אנשי סדרות. תוך יומיים הם היו אצלנו, והם היו הראשונים להיות מקבוצות המפונים שהגיעו אלינו בשבועות הראשונים של המלחמה. ערכנו כ-15,000 מפונים, וואו. מהצפון ומהדרום, שאני חייבת להצדיע להם מכאן, כי בשבועות הראשונים של המלחמה הפחד היה באוויר, וזה גם לא היה פשוט לצאת מהמלון ולעלות על אוטובוס לירושלים. בעצם זה שהם מצאו את הכוחות לעזוב את הפינה השקטה והבטוחה, כמה שאפשר לקרוא לזה כך בימים האלה של המלחמה, ולבוא לכותל המערבי. והם הגיעו אלינו לארבע שעות של סיור במרכז שרשרת הדורות שהזכרת, סיור במיצג שער השמיים, מיצג חדש שגם עליו נדבר עוד מעט סביב המלחמה ברשותך, ארוחת צהריים עם מוזיקה באחד מהאולמות אצלנו בכותל, ופשוט לנשום אוויר של ירושלים. אני לא אשכח שממש גם בשלב היחסית ראשוני של המלחמה, קיבלתי טלפון באחד הבקרים שיש צוות מאגוז, לוחמים של אגוז, שיוצאים מעזה ל-48 שעות, והמפקד שלהם החליט שרגע לפני שהם מתפזרים לבתים, וכל אחד עם גם בשעות החשוכות של הלילה והמשפחה שלו, מגיעים לכותל. האמת שגם ההחלטה הזאת, זו החלטה מאוד מאוד אמיצה, שהקוסקוס והמרק של אמא מחכים להגיד, רגע חברים, קודם לכותל.
זאת החלטה קשה. נכון? והיו לי איתם 45 דקות. ושאלתי את עצמי, מה הכי נכון בסיטואציה הכל כך מאתגרת הזאת, לתת להם ב-45 דקות האלה, והחלטתי להיכנס איתם למרכז שרשרת הדורות. ולמה? במרכז שרשרת הדורות יש חדר אחד, שנקרא חדר השואה. הוא עוסק באמת בתקופה הכל כך קשה הזאת, שחלק מהביקור במרכז זו סיטואציה שבה המבקרים מושיטים ידיים, ומהתקרה על כפות הידיים מוקרנים שמות של ילדים יהודים שנרצחו בשואה. והסיטואציה שם היא מאוד מאוד לא פשוטה, שאתה רואה את השמות, אתה מושיט את הידיים, אבל אתה לא יכול לעזור לאותם ילדים. וואו. ונכנסתי עם אותם לוחמים לחדר הזה, וביקשתי מהם גם להושיט את הידיים, ואני רואה שעל הידיים שמות של ילדים, אבל פתאום אני אומרת לעצמי, איפה אותם ילדים ואיפה אנחנו? יש לי את הזכות לעמוד פה היום עם לוחמים גיבורים שעזבו הכל כדי לצאת להגן על הילדים שלי, שלך, על ילדים יהודים במדינת ישראל, עוד לא עברו 100 שנה, מאז השואה. איפה אותם ילדים, ואיפה הילדים שלנו היום, שוב, עם כל הקושי והאתגר, ובאמת זו תקופה לא פשוטה. ואני אומרת, לא יכלתי לראות את זה בצורה יותר מוחשית מהרגע הזה, שעומדים שם לוחמים במדים, את יודעת, הם הגיעו עם המדים הטקטיים מאוד, מהשטח, וזה פשוט היה להסתכל ולהגיד, הקדוש ברוך הוא תודה על הלוחמים הגיבורים האלה. וואי, רחלי, זה פשוט מדהים ומצמרר כל פעם מחדש. כל סיפור וסיפור שאת מספרת פה זה פנינה ענקית. זה סיפורים של עם ישראל. זה, כן. אני רק מספרת אותם. כן, אבל גם יודעת איך לספר את זה, וגם להעביר את הרגש שבזה, שכמה אנחנו באמת רוצים את האחדות, וכמה ערבות בינינו היא כל כך חזקה וכל כך... אי אפשר להפריד בינינו באמת. אי אפשר, כמה שהתקשורת הכללית מנסה לעשות כל מיני דברים, ועוד כל מיני גורמים פרוגרסיים וכולי. באמת, באמת, באמת אי אפשר להפריד בינינו, וברוך השם זה כל כך ניכר בסיפורים שלך, זה כל כך מרגש. אני מאמינה, ותתקני אותי אם אני טועה, שאולי יהיו אנשים שלראשונה הם הגיעו לכותל בעקבות המלחמה. את כל כך צודקת. כן, היו מקרים? היו, היו מקרים, ויש ממש מדי יום. אני אשתף אותך במקרה אחד, שככה מחזיר אותי כמה חודשים אחורה לתענית אסתר. שביום הזה הרגשנו שזה יום שבאמת צריך לקנוס את כל היהודים ולצעוק להקדוש ברוך הוא שיגאל אותנו. ובתענית אסתר אחר הצהריים יצא קריאת שמע ישראל המונית מהכותל המערבי ומרחבי העולם. אלפי אנשים התחברו דרך הרשתות החברתיות לכותל המערבי והצטרפו אלינו לתפילה מהכותל. ואני זוכרת שבאותם רגעים באמת מצמררים ומרגשים, עמדתי ברחבת הכותל ליד איש יקר שגר בימים כתיקונם בעוטף עזה. והוא אמר לי, את יודעת, אני לא מאמין שאני פה. אני לא מאמין שהגעתי לפה. אני אף פעם לא מגיעה לכותל, מה אמרתי זה לכותל? אבל היום היה לי ברור שאני מגיעה לפה, ומה שמדהים הוא שהגעתי לפה ואני מרגיש בבית. מה הרגע הכי מרגש להגיע לכותל בשנה? אז יש את הרגע הזה בערב יום כיפור, של מעמד הסליחות האחרון והמרכזי. אחרי שבמשך יותר מחודש אנחנו ערב ערב נמצאים בכותל, וערב ערב מדריכים סיור הסליחות, ואת חיילי צבא הגנה לישראל שמדי שנה באמת מגיעים לפרויקט סליחות, אנחנו מדי שנה מדריכים בין 17,000 ל-20,000 חיילי צהל, שגם הם מתכנסים ומתרכזים במעמד סליחות המרכזי, ומשפחות ותלמידים וקבוצות שונות שמגיעות, וערב ערב מתכנסים לאמירת סליחות בכותל, ויש משהו מורן בשירה המשותפת הזאת, של עם ישראל ביחד כולו שפשוט שר מהלב, שהוא פותח, הוא פותח את הלבבות, ואז מגיע מעמד סליחות האחרון. שהרחבה מלאה עד אפס מקום, ולא רק הרחבה, הגגות והמדרגות והכבישים לכותל המערבי, ובשנים האחרונות אנחנו גם פורסים מסכים בכניסות לכותל המערבי, כי לא כולם יכולים להיכנס, כי אנחנו גם משתדלים לעשות הכל ולשמור על הבטיחות של באי הכותל המערבי. והרגע הזה של קבלת עול מלכות שמיים, של קריאת שמע ישראל, של השופרות, ואת יודעת, בשנה האחרונה, הרגע הזה שעם ישראל עמד ברחבה וצעק, שים שלום בינינו. לא נראה לי שצריך להוסיף במילים. וואו, ממש.
ואת יודעת, מורן, למה זה כל כך מרגש אותי? כי זה לא שיש פה איזושהי חברת הפקה ענקית, שמפיקה את האירוע ומפרסמת אותו ומוכרת כרטיסים. זה עם ישראל שבוחר לעלות לירושלים, לעמוד בפקקים, למצוא חניה במרחק של כמה קילומטרים, לעלות על הרכבת או לצעוד ברגל, ולהגיע ולהיות שם ברגעים האלה ביחד בכותל המערבי מבחירה. וזה רק אומר, זה מחזיר אותי למה שדיברנו מקודם, כמה המפגש הזה של עם ישראל הוא אמיתי, הוא כנה, הוא נכון, וזה עם ישראל. וואי, לגמרי. שפשוט מבקש להתפלל, להתפלל ביחד ולהיות אחד עם השני. אחי, לא חשבתי שאני אתרגש עד כדי כך, באמת. אני יודעת שיש לך סיפורים מרגשים, ואני יודעת שאת יודעת לספר את זה פחתו, אבל וואי, לא חשבתי ש... וואי, תקחי אותי לכאלה מחוזות בנפש של רצון באמת להגיד לקדוש ברוך הוא, עם ישראל עבר גלות כזאת לא פשוטה, ובאמת אנחנו רוצים להיות מאוחדים. אבל יש כאן יותר מדי סיטר אחר, כאילו הרבה עליהם באסתר, וקדימה, השם, תראה את זה בגלוי כבר. זו תפילה פשוט מתבקשת, כי את מספרת את הסיפורים האלה, ואת אומרת, וואו, אבל אנחנו לא רוצים שזה יהיה רק בכותל. אנחנו לא רוצים שזה יהיה רק מדי פעם. אנחנו רוצים שגם בתקשורת תראו את הדברים האלה, ואנחנו רוצים שזה יהיה כל הזמן. הלוואי. ורחלי יקרה, את גם עברת ניסיון מאוד מאוד לא פשוט. התמודדות מאוד מאוד לא פשוטה. המשפחה שלך, בקן הפרטי שלך, האישי שלך. ניסיון, הבן שלך עכשיו בן 9. נכון. כן, שהיה בן 3.5, עברתם ניסיון לא פשוט. נכון. שתף אותנו? כן, כן. ואת יודעת, אבל מורן, אני אשתף, אבל אני אחזור לאותה נקודה. לקוח של הערבות ההדדית בעם ישראל, כי זה מה שהחזיק אותנו במהלך הניסיון הלא פשוט הזה, ואני באמת אחזור קצת אחורה כדי לשתף מה עברנו. ברוך השם, ברוך השם, יש לנו 4 ילדים מתוקים ומקסימים, שכל אחד מהם הוא מתנה. והבן השלישי שלנו, ניר רפאל, חלה בסרטן כשהוא היה בן 3.5. התברר שלניר המתוק יש גידול מאוד גדול בבטן, ונכנסנו באמת, עלינו על רכבת הרים, ממש כך. נכנסנו לתקופה מאוד מאוד מאתגרת של טיפולי כימותרפיה אינטנסיביים, שהקדוש ברוך הוא גלגל את הדברים, שלמרות כל הטיפולים האינטנסיביים, הם לא כל כך השפיעו על הגידול, ופה בארץ לא היה מנתח, שככה היו לו את הכלים לנתח ולהוציא את הגידול, והתגלגלנו למנתן, למרכז האונקולוגי הכי גדול בעולם, ששם יש מנתח אחד שיודע להוציא גידולים בכזה סדר גודל. ובאמת נראה מתוק נותח שם בניתוח מאוד מאוד מורכב, שעד היום שאני חוזרת ככה לאותו יום, אי אפשר להקל. יש דברים שבאמת באמת אי אפשר להקל. הניתוח ארך 12 שעות. וואו. ואני רוצה להגיד לך שמה שהחזיק אותנו ביום הזה, זה הוואטסאפ שלי, כמה שזה נשמע מוזר, כי לא עברו יותר מ5 דקות שלא קיבלתי בהם איזושהי הודעה עם משהו שנתן לי את הכוח לנשום ולהחזיק הלאה. ואני אתן דוגמה למה אני מתכוונת. תמונה שקיבלתי בוואטסאפ של ילדה מתוקה ומקסימה בשם נויה, שהייתה בכלל בעמק המעיינות בחופשה משפחתית באזור בית שען, ואימא שלה שולחת לי את השיער שלה מאחור, רגע לפני שהיא הולכת לגזור אותו ולתרום אותו, והיא כותבת לי, נויה חיכתה ליום של הניתוח של ניר רפאל, כדי לתרום את השיער ביום הזה לזכותו של ניר. הודעת וואטסאפ שקיבלתי מחברים שהיו בטיול ביוון, הניתוח היה בקיץ, באוגוסט, אז כולם היו בחופשים, והוא כותב, אותו חבר כותב לנו, אני נמצא ביוון עם הילדים, אבל בשבע בערב אנחנו עוצרים הכל תהילים עד מנתן. וואו. ואחרי 12 שעות נכנסנו לפגוש את המנתח, והוא אמר לנו שהוא הצליח להוציא את כל הגידול. וואי, ברוך השם. ולא לפגוע בכליה, כמו שחששנו מאוד לפני שנכנסנו לחדר ניתוח, וזה פשוט ניסי ניסים. נשארנו במנתן עוד חודשיים יחד עם ניר המתוק, לעוד טיפולים של כימותרפיים והקרנות ותהליכים כאלה ואחרים.
וואו, רחלי יקרה ואהובה, לצערנו הרב זמננו תם, אבל אני באמת יכולה להמשיך איתך כל כך הרבה ולשמוע כל כך הרבה סיפורים. כל פעם כל סיפור שלך, זה קודם כל הקול שלך, ואת לוקחת אותנו לכלא מחוזות, והראיית הטוב שבך, זה משהו שאלוואי ואנחנו נצליח באמת להידבק במקום הזה. אני מדברת על עצמי כרגע. איך שאת מספרת את הסיפור, על מה את שמה את הדגש, והמקום הזה של הערבות ההדדית, כל הזמן לראות את הטוב בעם ישראל, זה משהו שדווקא עכשיו אנחנו צריכים את העין הטובה הזאת יותר מתמיד. אז בעזרת השם שנצליח, נצליח לגייס את זה. בעזרת השם, מורן. ואני גם ברשותך אסיים בציטוט קצר, מתוך שיר שמתנגן במרכז שרשרת הדורות שהזכרנו, שיר של אביתר בנאי. שבחדר החורבן, השיר שמתנגן שם, מופיע עם המילים, אבא, אני רוצה לעמוד מולך, ולהאמין שלמסע הזה יהיה סוף טוב, ושכל מה שאני עובר בדרך, יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. ויכול להיות שיש מי שמזהה עכשיו חולשה בעם שלנו, אבל באמת, מעומק הלב, אני אומרת, בואו לכותל המערבי, תרגישו את החיבורים, תרגישו את העוצמה, תרגישו את הכוח שהמקום הזה נותן, וביחד כולנו באמת נתמלא בעוצמה גדולה. אמן, אמן ואמן. תודה. תודה רבה לך. תודה. תודה.